אני לא מכיר אף אחד שלא רוצה להיות מאושר. נראה לי שזה מה שמחבר את כולנו כאנשים, לא משנה מאיפה אנחנו מגיעים. הבעיה היא שזה לא דבר שקל לעשות. יש מכשולים בחיים, יש בעיות, יש כאב. זה חלק מהחיים. אז אם כמה שאני לא מכיר אף אחד או אחת שלא רוצים להיות מאושרים, ככה אני גם לא מכיר אף אחד או אחת שאין להם כאבים, שאין להם מכשולים או שאין להם בעיות. ככה זה. מה שכן, זה לא אומר שצריך לסבול. זה לא אומר שצריך לחיות בפחד. חרדה זה דבר שקורה, זאת לא בחירה. בואו נשים את זה כדבר ראשון על השולחן כדי שנוכל להמשיך משם. אבל, וזה אבל גדול, אפשר לחיות חיים בלי שחרדה שולטת בהם. זה לא אומר שמעכשיו אף פעם לא תחוו רגשות כואבים יותר. אם יש מה שאני יכול להבטיח לכם, זה את זה. אתם תחוו רגשות כואבים, אנחנו נחווה. כל אדם בעולם הזה יחווה את זה. אבל שוב, להרגיש את הרגשות המעשים האלה כשהם עולים, לא אומר שאתם צריכים לסבול. רגשות זה דבר שקורה, אין לנו ממש שליטה עליהם. אבל אתם יכולים לשלוט על איך שאתם מגיבים לחיים הרגשיים שלכם. חרדה לא צריכה לשלוט בכם. אתם אלו שיכולים להחליט אם חרדה ופחד שולטים בכם או לא. כן, זה לא פשוט, אבל אתם יכולים ללמוד להרגיש את כל מה שאתם מרגישים וחושבים, ועדיין להמשיך הלאה וליצור לעצמכם את החיים שאתם רוצים לחיות. זאת בעצם הדרך לשחרר את הכוח הפנימי שלכם, לקחת שליטה על החיים שלכם וליצור אושר שהוא אמיתי ויציב. אתם יכולים ליצור את התנאים לאושר שלכם ולשלווה שלכם. אתם לא חייבים להישאר תקועים בחרדה ובפחד, ואתם לא חייבים להישאר קבורים מתחת לקשיים שמופיעים לכם בחיים. הטריק הוא ללמוד לחיות בצורה טובה כשהחיים קשים ולא נחמדים כל כך. אז יש 4 נקודות שהן הלב של הגישה של כל מה שנעשה כאן בתוכנית הזאת. בואו נעבור עליהן כדי להבין מה העקרונות שאנחנו בעצם מתרגלים כאן. העיקרון הראשון, הנקודה הראשונה, היא לשחרר. יכול להיות שכבר שמעתם את המשפט הזה. מה שנשאר להציק לכם, זה מה שאתם מתעקשים להילחם בו. זאת אומרת שהדברים שאתם מתנגדים אליהם, יעמיקו את הכאב ואת הסבל שלהם, בזמן שהם ימשיכו לשאוב את האנרגיה שלכם, ולשדוד מכם את החופש שלכם. הדרך לצאת ממעגל כאב שכזה, זה ללמוד להפסיק להיאבק עם מה שהתודעה והגוף שלכם מביאים אליכם. פשוט לשחרר. ככה אתם מפנים לעצמכם אנרגיה חשובה ומשאבים יקרים לעשות את מה שבאמת חשוב לכם. זה מעביר אותנו לנקודה השנייה, להזמין. אף אחד לא בוחר בחרדה, אבל אתם יכולים לבחור איך להתייחס אליה. במקום להתנגד אליה, אתם לומדים להיפתח למה שאתם חווים בכל מקרה. אתם נעשים סקרנים. אתם לומדים לקבל ולהכיל את כל החלקים שבכם, את כל מה שהתודעה, הגוף והעולם הרגשי שלכם מייצרים. אתם מתבוננים ומקבלים בברכה, באמת בברכה, את החוויות שלכם עם אהבה. כן, זה נשמע מוזר, ניו אייג'י כזה, אבל אין מה לעשות, הגיע באמת הזמן לשנות את הגישה שלכם כלפי עצמכם. לקחת צעד אחורה ולתת למה שקורה לכם פשוט לקרות, כי זה מה שקורה עכשיו. הדבר הזה עוזר לכם למצוא שלווה ושמחה בתוך קושי, וככה לחיות את החיים הכי טובים שלכם. זה מה שמביא אותנו לעקרון השלישי, להבין מה חשוב לכם. בלי תחושה ברורה של כיוון, הבחירות שלנו בחיים יכולות להוביל אותנו למקומות שאנחנו לא באמת רוצים להגיע אליהם, או הרבה יותר גרוע, להתעקע בקיר של מבוי סתום. בשביל ממש לחיות ולא לרוץ אחרי תחושות מסוימות או לברוח מתחושות אחרות, אתם צריכים להבין עם עצמכם מה חשוב לכם באמת, מה הערכים שלכם, ואז משם לפעול בצורות שתומכות בערכים האלה, באדם שאתם רוצים להיות. זה לוקח אותנו לעיקרון הרביעי והאחרון, לעשות. לא משנה איך אתם מסתכלים על זה, החיים שלכם נוצרים על ידי הפעולות שלכם. כדי לעשות יותר ממה שאתם באמת רוצים בחיים שלכם, אתם צריכים פשוט לעשות את זה. בקיצור, אתם צריכים לעשות משהו עם הפה שלכם, עם הידיים שלכם והרגליים שלכם, שזה בעצם אומר לדבר בצורה מסוימת ולא אחרת, ליצור, לצעוד בכיוון מסוים. לא רק עם הראש והמחשבות שלכם. זה איך שאתם בעצם חיים את הערכים שחשובים לכם. אז זה העניין עם התוכנית הזאת, עושים בה. בגלל זה כל שבוע מצורף תרגיל שאתם צריכים לעשות עם עצמכם. לשבת בבית ורק להקשיב לי זה אחלה וזה מחמיא לי ואיזה כיף לי שאתם מסתכלים עליי. אבל זה לא באמת יעזור לכם. אתם צריכים לעשות. וכדי שזה יהיה לכם הכי פשוט, לכל שבוע יהיה תרגיל מצורף. אז בואו תלחצו על איפה שצריך פה בדף ונתחיל לעשות את הצעדים הראשונים.